מהו באמת הקשר? שאלה, שוב, מסוג השאלות שילוו את המחשבה היהודית לדורותיהם. מה המשמעות של הפרטיקולריזם היהודי? כשמסתכלים על המקרא, הוא מתחיל באדם, הוא מתחיל במשפחת האדם, הוא מתחיל אגב בתמונה של מונותאיזם קדום, של יחס דתי קדום, ראשיתי, שאחר כך מדרדר, העמים משחיתים את דרכם, אולי אפילו מגדל בבל, אולי זה רגע של ראשית צמיחת האלילות. יש איזשהו כישלון של החברה האנושית בכללה. אלוהים בוחר את אברהם, מוציא את אברהם מתוך האנושות, נותן לו הבטחה לארץ, לזרע, מוציא את זרעו ממצרים, מגלה להם את התורה, ואיזה מין ניסיון להבדיל מתוך האנושות קבוצה, שיהיה לה יחס מיוחד אל האל, ושהיא תיבדל ותשתכלל ותשמור את בריתו. ואגב, זה חשוב וזה חשוב מאוד להגיד. המקרא על פניו לא אוסר את עבודת האלילים על האומות. כן? בספר דברים כתוב שהאל חלק את גרמי השמיים לאומות כדי שיעבדו אותם. אין חובת עבודת האל. האומות אמנם נשפטות על חטאים מוסריים, אבל ביחס דתי ייחודי של האל שבעצם שולט בכל העולם, הוא מקיים עם ישראל והוא מבדיל אותו, הוא מבחין אותו. התמונה הזאת היא עוברת שינוי מהותי בנבואה הקלאסית, התרומה השלישית של הנבואה שאנחנו מדברים עליה, שבה כבר מופיע איזשהו חזון אוניברסלי, עתידי, שהוא גם מתפתח, ואני אדבר על ההתפתחות שלו, שישעיהו מנסח אותו בנבואה מאוד חזקה, גאונית, שהיא נצנוץ של איזה מהלך חדש. ואני רוצה לקרוא אותה, זאת הנבואה שנמצאת בספר ישעיהו פרק ב'. הדבר אשר חזה ישעיהו בן אמוץ על יהודה וירושלים. והיה באחרית הימים נכון יהיה הר בית אדוני בראש הערים, המקדש, ונישא מגבעות ונערו אליו כל הגויים. הוא יהיה בית תפילה, בית מקדש אוניברסלי. והלכו עמים רבים ואמרו לכו ונעלה אל הר אדוני, אל בית אלוהי יעקב, ויורנו מדרכיו ונלכה באורחותיו, כי מציון תצא תורה ודבר אדוני מירושלים. כל העמים, אבל הרעיון הזה לא היה נמצא לפני ישעיהו, שתהיה שיבה, שתהיה איזושהי חזרה אוניברסלית אל האל. ושפט בין הגויים, והוכיח לעמים רבים, וכיתתו חרבותם לעתים וחניתותיהם למזמרות, ולא יישא גוי אל גוי חרב ולא ילמדו עוד מלחמה. פה נכנס הרעיון שיש פה גם איזו תובנה מוסרית, אם נרצה, רגע של ביטול המלחמה. צריך לזכור, זה רגע שהמלחמה היא גם בעמים שיש להם איסורים על הרצח וניסיון לייצר ציוויליזציה מתוקמת. במלחמה הותרה שפיכות דמים קולקטיבית. במלחמה צריך לזכור אולי הפרויקט שעמים ואומות השקיעו בו מאמץ קולקטיבי הכי גדול בתולדות האנושות. פה יש איזושהי קריאה, איזשהו חזון לביטול האלימות בין עמים, שהוא קשור, וזה מעניין, ואני רוצה קצת להתמקד בקשר הזה, שהוא קשור ברעיון חדש אחר, והוא ביטול האלילות. היינו העובדה שהעמים כולם יבואו לעבוד את השם. וכשחושבים כיצד הדברים האלה קשורים, זה מתבטא בקשר בין אלילות ליוהרה, בקשר בין אלילות להאדרת הכוח והעוצמה. אלילות היא עבודת האדם את עצמו בעצם, כי האלים הם מעשה ידיו. ואז ישעיהו, אני קורא בהמשך הפרק בפסוק י"ב, כי יום לאדוני צבאות על כל גאה ורם ועל כל נישא ושפל,
ועל כל ארזי הלבנון הרמים והנישאים ועל כל אלוני הבשן. אלה דימויים של גאוות ויוהרת האימפריות, האדם, ועל כל הערים הרמים ועל כל הגבעות הנישאות, ועל כל מגדל גבוה, ועל כל חומה בצורה, ועל כל אוניות תרשיש ועל כל זכיות החמדה. ושח גבעות האדם, ושפל רום אנשים, ונשגב אדוני לבדו ביום ההוא. והאלילים כליל יחלוף. ראינו, יש פה תמונה, וזה מעניין, אני חושב שאולי החטא המקראי הבסיסי ביותר, זה האדם שחוצה את הגבול בין האדם לאל, הדאיפיקציה, ההלהה של האדם, וביטול האלילות, ביטול העלאת האדם, ביטול יוהרת הכוח, הוא בעצם מה שמביא גם איזושהי קריאה משיחית, חזונית, לביטול המלחמה, או רעיון שהאנושות תחשוב עליו ותנסה להגיע אליו בכל מיני אמצעים, שבעצם ישעיהו הראשון שמנסח אותו. ופה יש בעצם תמורה מבחינה תפיסתית, כי זה לא שהאל זנח את האנושות ונתן לה את אפשרות עבודת האלים, כשישראל לבד נמצא ביחס מחייב כלפיו. יש חזרה, יש איזו שיבה למקור הראשון, לאוניברסליזם הראשוני של מוצא האדם. שוב, זה לא רגע שבו ישראל בטל, הרי העמים באים לציון, לירושלים, אין פה ביטול של הקיום הפרטיקולרי, אבל יש השתתפות של אוניברסלית בתוך המהלך הזה. ויחסי אוניברסליות, פרטיקולריות פה משתנים. כמובן גם עולה פה עוד עניין שמתפתח ומתרחב בתוך הנבואה הקלאסית, שיהיה לו השפעה אדירה על תולדות המחשבה היהודית. זה העניין המשיחי. את הרעיון הזה לעתיד לבוא, אגב, שהמצב האנושי ישתנה באופן מהותי, שיש אפשרות של שינוי דרמטי במצב האנושי, שמציאות כמו שאנחנו מכירים אותה עם תולדות האדם עצמו, מציאות כמו אלימות בין עמים, תיפסק. הרעיון הזה של למה חותרים, מה הם הימים האלה, הוא שאלה שתעסוק בה כל המחשבה היהודית מאז המקרא ואילך. ופה אולי יש הולדת, הרגע האוניברסלי בתפיסה המשיחית היהודית. עכשיו, הרעיון הזה, או הקו הזה, מתפתח ומעמיק בישעיהו השני. אנחנו כבר אמרנו, ספר ישעיהו בעצם, שהוא היום, איכשהו נמסר לנו במסורה, הוא ספר אחד, ומי שקורא בו רואה שבעצם החצי השני שלו הוא נביא אחר, מאוחר יותר, בלשון אחרת, בהקשר אחר, ברעיונות אחרים. והנה רעיון שמתפתח לנו בישעיהו השני, וזה מעניין שהוא גם תלוי הקשר. ישעיהו השני הוא כבר נביא שאחרי החורבן, אחרי חורבן יהודה, גלות בבל, והוא מנבא בגולה, ואחרי זה עם מפלת בבל על ידי פרס קורש, שאגב מחזיר או מאפשר ליהודים לבנות מחדש בית מקדש ביהודה, וחלק מהם, שכבה מסוימת מתוכם, שבים לירושלים. משם מתחיל הבית השני. ישעיהו השני נמצא בתוך תפר הזמן הזה. והוא אחד, הייתי אומר, מהקולות האוניברסליים הייחודיים ביותר במסורת היהודית, שמהדהד לתוך המסורת הזאת. כמו שראינו, כשישעיהו הראשון, בפרק הזה, מעלה את הרעיון המשיחי האוניברסלי, זאת תקווה לעתיד שתתרחש כשהעמים כולם באים להר בית השם. ואצל ישעיהו השני כבר יש פנייה לכל אדם במקומות שהוא נמצא בהם,
כן? הנה הוא פונה אל העמים ואומר, פנו אליי ויבשעו, כי אני אל ואין עוד. משה ויינפלד, חוקר המקרא, שכתב מאמר מעניין על השאלה של אוניברסליזם ופרטיקולריזם במקרא, אומר, הוא לא אומר רק אני אדוני, אני אל, אני אל אוניברסלי, השם י' ה' ו' ה' הוא אולי משקף את היחס הפרטי המסוים, כי אני אל ואין עוד, כי לי תכרע כל ברך, תשבע כל לשון, כן? פונה לכל אדם לעבוד את האל, לא לאומות שהתקבצו לעתיד לבוא, זאת פנייה בכאן ועכשיו. והוא מתאר איזו התהוות, כן? זה יאמר לאדוני אני, וזה יקרא בשם יעקב, וזה יכתוב יד לאדוני, ובשם ישראל יכנה, כן? זה פרק מ"ד פסוק ה' בישעיהו. שוב, הפנייה האישית הזאת, והיא קשורה כנראה בעובדה שעם הגולה, עם ההתאמות או הנוכחות של יהודים בעולם הבבלי, מתחילה להתפתח איזושהי פנייה ליהדות, שתהיה לה השפעה גדולה מאוד בהמשך ההיסטוריה בתוך בית שני. מתחילה תופעה שאנחנו קוראים אותה של יראי השם, של אנשים שבעצם הם לא הצטרפו לעם היהודי. אגב, בשלב הזה גרות עדיין לא נמצאת כריטואל, כטקס מעבר. המקרא לא מכיר את הגרות כטקס מעבר מוכר. יש לו התאמות, כמו שירות, כמו שאפשר להינשא לעם היהודי, ואתה נהיה חלק ממנו, אבל טקס מעבר מכונן. יש פה קבוצה של אנשים שמתחילה לגלות עניין גדול בשלילת האלילות היהודית. עוד מעט נראה גם בשבת. בשבת יש כוח משיכה עצום, ואנחנו יכולים גם להבין את זה. הנה, יום אחד שיש בו מנוחה, שאין בו עבודה, שיש בו פנייה לאיזושהי חיים של התבוננות. ונוצר מצע שבתהילים אפילו כבר מוזכר, ירא אדוני, של בני לאומים לא יהודים, שיש להם עניין ואהדה גדולה, ושאפילו לוקחים על עצמם חלק מאורח החיים היהודי, בלי לעבור שום טקס גרות מוסדר. יש כאלה שיגידו, אולי היסטורית, שזהו, אם נרצה להגיד, המצע הדמוגרפי של התפתחות הנצרות, שאחרי זה פונה לקבוצות האלה ומרחיבה משם, מתפשטת אולי מתוך הקבוצות האלה. והרעיון הזה של אוניברסליזם לא אוטופי, לא משיחי, אלא פעיל, משנה גם, וזה מעניין, משנה גם את הייעוד של עם ישראל. כי כשהמקרא מדבר על בחירת ישראל, אז הוא לוקח למשל בספר דברים, שבו רעיון הבחירה מוזכר, הבחירה היא הבדלה, כן? האל מבדיל את ישראל מן האומות, בוחר בו, בזכות, באהבתו את אברהם, יצחק ויעקב, בברית שהוא יצר, זאת פעולת הפרדה, הבדלה. ובישעיהו השני, באוניברסליזם שלו, מושג הבחירה משתנה, והבחירה היא כבר לא זכות, הבדלה, כמו שאני הולך פה בעקבות הדברים שוויינפלד מאיר. והוא אומר, ישראל כבר הופכים, יש להם ייעוד להפיץ את אמונת האל בעולם, כן? אני אדוני קראתיך בצדק, וחזק בידך, ואצרך ואתנך לברית עם, אור לאור גויים. הנה הביטוי אור לגויים, שאחרי זה משתמשים בו בכל מיני הקשרים. פה זה כבר ייעוד. היהודי הוא לא נבדל, אלא יש לו ייעוד כלפי העולם. תהיה לזה השפעה אדירה לרעיון הזה במחשבה יהודית מודרנית, והוא כבר נמצא בתוך הקטעים האלה.
באחד הקטעים אולי היותר חריפים של הרעיון האוניברסלי, נמצא לנו בישעיהו בפרק נ"ו, שאני רוצה לקרוא שם כמה פסוקים מאוד מעניינים. אני מתחיל מפסוק א', הוא אומר ככה, כה אמר אדוני, שמרו משפט ועשו צדקה, כי קרובה ישועתי לבוא וצדקתי להיגלות. כן? אנחנו שומעים את הרעיון הזה, שמרו משפט ועשו צדקה. אשרי אנוש יעשה זאת, ובן אדם יחזיק בה, זה מעניין, אנוש ובן אדם. זו פנייה לכל אדם, לכל אנוש. שומר שבת מחללו, ושומר ידו מעשות כל רע. השבת היא לא ברית בין האל לישראל, היא לא מתנת האל לישראל, אלא יש בו פנייה לכל אדם. ואל יאמר בן הנכר, הנלווה אל אדוני לאמור, הבדל יבדילני אדוני מעל עמו. פה אנחנו שומעים איזה הד לחשש של המצטרף, בן הנכר. אל תגיד שהאל הבדיל אותך מהעם שלו, שאתה מודר. והיו כנראה כאלה שאמרו לו את זה. ואל יאמר הסריס, אין אני עץ יבש. כי כה אמר אדוני לסריסים אשר ישמרו שבתותיי, ובחרו באשר חפצתי ומחזיקים בבריתי, ונתתי להם בביתי ובחומותיי יד ושם טוב מבנים ובבנות, שם עולם אתן לו, אשר לא ייכרת. כן, יש פה סריסים שמשרתים שם מלך, אנחנו מכירים את התופעה האלימה הזאת של משרתי המלך שמסרסים אותם. אז האל אומר להם, אני אתן לכם בביתי יד ושם. ופס פסוק מעניין, ובני הנכר הנלווים על אדוני לשרתו, ולאהבה את שם אדוני, להיות לו לעבדים. זאת אומרת, יש פה, מעניין, אולי פה אפילו איזה אמירה שבני הנכר האלה משרתים את האל, כמו הלוויים. הם חלק מהמקדש, הם חלק מעבודת הקודש. כל שומר שבת מחללו ומחזיקים בבריתי. והביאותים אל הר קודשי ושמחתים בבית תפילתי, עולותיהם וזבחיהם לרצון על מזבחי, כי ביתי בית תפילה יקרא לכל העמים. זאת, אגב, אני רוצה להגיד, הרעיון הזה, זה לא מקרה, אנחנו דיברנו על זה, שמירת השבת כתופעה שמתפשטת. אולי בהקשר של הנוכחות של השבת היהודית בגולה. ובני הנכר האלה נלווים על השם, הם משרתים אותו, ביתי בית תפילה יקרא לכל העם. אגב, כנגד העמדה הזאת, שוב יהיה, זו מתח שילווה את המסורת היהודית לדורותיה. יש לנו תפיסות אחרות, עמדות אחרות, הרבה יותר פרטיקולריסטיות, אם נרצה, הביטוי הכי חריף שלהם, שבא באותה תקופה, אולי חלק מהפולמוס שמתנהל פה. עזרא, ניקח עזרא, שהייתי אומר אולי המבדיל הגדול, מושג ישראל כהוויה נבדלת, אולי עובר אצלו את התהליך הכי חריף במקרא. ועזרא מתאר, עזרא הוא כהן, הוא מנהיג של השבים מבבל, לבנות את המקדש השני. ובארץ שאליה הם באים, יש בני נכר, שאיתם יהודים מתחתנים, ואגב, המקרא בפשוטו לא אוסר חיתון עם כל בן עם אחר, הוא אוסר את הנישואים עם עמי כנען, הוא אוסר נישואים עם עמונים ומואבים מסיבות היסטוריות מסוימות, אבל נישואים שבהם יש הצטרפות, יש בן הזוג או בת הזוג, בעיקר בת הזוג, מצטרפת לעם היהודי מעצם אורח חייה, אין שלילה כזאת. ועזרא מתאר בפסוק
בפרק ט' פסוק א', הוא מתאר את התופעה הבאה, וככלות אלה ניגשו אליי השרים לאמור, כן, הוא מתאר איזשהו אירוע פומבי, לא נבדלו העם וישראל והכהנים והלוויים מעמי הארצות, כתועבותיהם לכנעני, החיתי, הפריזי והיבוסי, העמוני, המואבי, המצרי והאמורי. אלה אגב עמים שבאופן פרטני אמנם אסורים במקרא עצמו, כי נשאו מבנותיהם להם ולבניהם והתערבו, עכשיו בא המשפט המעניין, זרע הקודש בעמי הארצות. ויד השרים והסגנים הייתה במעל הזה ראשונה. הביטוי הזה של זרע קודש, כבר לא, כמובן המושג של עם קדוש נמצא בספרות המקרא, אבל פה יש לזה הטיה חדשה. יש פה זרע קדוש, יש פה לא רק עם שמקיים אורח חיים ואפשר להצטרף אליו, אגב, כמו שראינו בישעיהו, העמים מוזמנים בישעיהו השני, באופן קונקרטי, כל פרט מהם, לא רק העמים שלעתיד לבוא יעלו להר הבית. ואולי, כמו שוויינפלד אומר לנו בדיון שלו על פרטיקולריזם ואוניברסליזם במסורת המקראית, אולי יש פה הד, שוב בספר עזרא, לעמדה באמת מאוד שונה מישעיהו. של בעיית האוניברסליזם. יש לנו פה בפרק ד' שבני הנכר שנמצאים בארץ רוצים להצטרף לבניין המקדש, וישמעו צרי יהודה ובניינים, אלה כבר מוגדרים כאויבים, כי בני הגולה בונים היכל לאדוני אלוהי ישראל. ויגשו אל זרובבל ואל ראשי האבות, ויאמרו להם, נבנה עמכם, כי ככם נדרוש לאלוהיכם. ולא אנחנו זובחים מימי השר חדון מלך אשור המעלה אותנו פה. אלה אגב, העמים שהגיעו במקום שבטי ישראל שגלו על ידי האשורים. המדיניות של האימפריה האשורית הייתה להזיז עמים ממקומם, להגלות אותם, לשנות מקומות. הנה הגיעו פה עמים שהם בני העמים האלה ואומרים, אנחנו רוצים לעבוד את האל, לבנות את המקדש איתכם. ויאמר להם זרובבל ויהושע ושאר ראשי האבות לישראל, לא לכם ולנו לבנות בית לאלוהינו, כי אנחנו יחד נבלה לאדוני אלוהי ישראל כאשר ציוונו המלך כורש מלך פרס. לא לכם ולנו לבנות בני אלוהינו, אנחנו יחד, הקבוצה שלנו היא תבנה את בית אדוני, ויש פה זה לא כבר, כי ביתי בית תפילה יקרא לכל העמים. זאת אומרת, יש לנו בשאלה הזאת, איזה דיון או התפתחות פנים מקראית. מספרות התורה, מן התורה אל ישעיהו, שכבר רואה בחזון המשיחי אוניברסליות. אל ישעיהו השני, שלא רואה רק בחזון האוניברסליזם, בחזון המשיחי, אלא פנייה לכל אדם, לעבוד את האל, ליטוש את האלילות, להילוות אל אדוני. שהיא כבר פנייה מסוג אחר, שיוצרת גם כנראה איזושהי, או משקפת גם איזושהי הוויה היסטורית של תקופתו. ואיזו תגובת נגד של עזרא. עזרא משקף פה איזה קול, איזה מהלך. והמתחים האלה הם משמעותיים לא רק מבחינת היחס שבין הפרטיקולרי לאוניברסלי, אלא גם מבחינת הראייה העצמית של הזהות היהודית עצמה ותפקידה. האם תפקידה היא היבדלות מן הטומאה והאלילות של העמים כדי לקיים באופן נפחת איזה ברית עם האל, או איזושהי שליחות, ייעוד כלפי העולם. כמו שראינו שהביטוי אור לגויים, אור גויים, לאור גויים בלשונו של ישעיהו, כבר מתחיל שם. אז
בתמורות או בחידושים שעולים בספרי הנבואה הקלאסית, המעמד של המוסר, ראייה גם של ביקורת חברתית מוסרית חדשה, אפשר להגיד אפילו בלשון ימינו של הקפיטליזם החזירי, זאת אומרת, הנצלנות, הניצול והפערים האדירים בין השכבות. התפקיד של המוסר בהיסטוריה, המעמד המשני של הפולחן, לא כתכלית לעצמה. השאלה מחדש של היחס בין הפרטיקולרי לאוניברסלי, כל התמות האלה עולות ומהדהדות בתוך המסורת היהודית. מה שאני ארצה לעשות זה להתבונן עכשיו יותר מקרוב ברגע של ביקורת הכוח, כפי שהיא מופיעה בנבואה שהיא לפני נבואת הספרים, בנבואה שנקרא לה, לפני הנבואה הקלאסית. בנביאים שאנחנו יודעים שהם פועלים, שהם נוכחים, כמו נתן, כמו אליהו, כמו אלישע, שמואל באיזושהי מידה. אני רוצה לחזור לטקסטים האלה ולהתמקד בביקורת הכוח הריבוני כפי שהיא מופיעה בטקסטים האלה.